מה שאנחנו נרצה לעשות זה להתאים את הציונים בעמודה הזאת לציונים בעמודה הזאת. את זה אנחנו נעשה בעזרת הפקודה VLOOKUP. אנחנו נרשום פה שווה V, והנה כבר האקסל נותן לנו LOOKUP. הפרמטר הראשון הוא תעודת הזהות שנמצאת בעמודה הזאת. A2. פסיק. אנחנו נסמן את הטבלה שבה מופיעות תעודות הזהות, מופיעים מספרי תעודת הזהות והציונים עם המקום בכיתה שהוא פחות מעניין אותנו. ונפריד בפסיק. עכשיו אנחנו נגיד לאקסל איזו עמודה בטבלה אנחנו רוצות או רוצים להתאים למספר תעודת הזהות. במקרה שלנו זאת העמודה השלישית. זאת אומרת נכתוב פה מספר 3. נפריד עוד פעם בפסיק וניתן התאמה מדויקת false. אני עוברת לשורת הכותרת וסוגרת את הסוגריים. נותר לי לעשות עוד דבר אחד. את הטבלה שלי, שזה במקרה הזה H3 ל-J16, זאת הטבלה שלי, פה, אני אקבע, כי תכף אני ארצה לגרור את הפקודה למטה, ואני לא רוצה שהטבלה תזוז לי. אנחנו מקבעות ומקבעים על ידי לחיצה על הכפתור F4. ואתם רואות ורואים נוסף הסימן דולר לטבלה. וזה אני גמרתי, אני אלחץ Enter, ואני רואה פה שמול מספר תעודת הזאת של יורם אשכנזי 03851-03851-8635 מופיע ציון 91 ומופיע פה הציון של יורם אשכנזי עם תעודת הזהות כ-91. עכשיו כדי לעשות את אותו דבר לכל הסטודנטיות והסטודנטים אני אשים את העכבר על הציון של יורם וגרור את הפקודה למטה. ובזאת סיימתי. מול כל סטודנט נמצא הציון שלו. למשל פה, מספר תעודת הזהות 249390, 249390, מופיע ציון 56. זהו, סיימתי. תכף אני אתן עוד טיפ אחד, אבל קודם כל שנכיר את הבייסיק של הפקודה. VLOOKUP, סוגריים. העמודה שלה אנחנו רוצות או רוצים להתאים, עמודת תעודת הזהות במקרה שלנו, הטבלה, מקובעת, מספר העמודה שאותה אנחנו רוצים להתאים, וההתאמה המדויקת, false. תכף אני אתן טיפ שיסביר לנו מה אנחנו עושות או עושים אם אחד מהסטודנטים לא ניגש לבחינה ואז מופיע לנו הודעת שגיאה על העמודה שלו, אבל קודם נבין את זה. לפני שנסגור את הסרטון הזה רק נבהיר דבר אחד, העמודה שאליה אנחנו רוצים להתאים, במקרה הזה תעודת הזהות, היא תמיד העמודה הראשונה בטבלה שלנו. כלומר, אם מופיעים לנו נתונים פה, למשל, אני יודעת, כל מיני דברים אחרים, שתומקס או מישהו אחר שלח, עדיין הטבלה שלנו תמיד מתחילה ממספר תעודת הזהות. תמיד העמודה שאותה אנחנו רוצים להתאים, היא העמודה הראשונה בטבלה.